אומץ לב, כתבה ריקי זקן. אני הוא אני אוהב ומאמין. את הפחד שם בצד, הוא לא חבר של אף אחד. הפחד לא חבר, לא אכפת מה הוא אומר. עם כל הצבעים אני מצייר. מי אומר איך לעשב לגדול? מי קובע אם העץ יהיה גדול? מי הולך לדרכו? מי מפגין את כוחו? כל השתילים קטנים, אחר כך הם גדלים. איש אינו יכול לנצח אותם. ככה זה בטבע. הטבע מושלם. אני הוא אני, אוהב ומאמין. אני פרח נדיר. אולי אצייר היום עץ עירום. אחר כך אוסיף לו צמרת. אתן אותו לגלי, למזכרת. כי אני הוא אני, אוהב ומאמין. את הפחד שם בצד, הוא לא חבר של אף אחד.